מבט על הרכב של יואב. נוריד את הכיסא. יואב, לא אמרת לי שום מילה על המוטו קאף. אתה מפעיל אותו? תראה לי אותו בפעולה? לא, שב, שב, תעלה ותרד. איפה הזרוע? נחתן פה. כן. איך זה? רציף לגמרי? כן. שב רגע, תדגים לי תוך כדי רכיבה עלייה וירידה. כדי שהוא יעלה אתה צריך להרים את התחת. אני רואה שהעוקף שלך קצת מסובב. בכוונה? קצת נגד כיוון השעון. מה אתה מכוון שם? קצב הירידה והעלייה. אה, יש לך את הריבאונד? כן. העוקף לא מפריע לך שהוא קצת שמאלה מסובב? כן. כן. אתה לא פה כמעט למטה. כן. נחץ כמעט עד הסוף, הוא ממש יושב כאן. אני נמוך ברגליים כנראה. ועד הוא יורד ממש עד למטה. שזה די טוב. אוקיי. אתה כבר ירדת? עכשיו אתה במצב הכי גבוה? כן. אוקיי, סע, תעשה קצת עליות ירידות תוך כדי נסיעה. מה? זה המצב, קורה, אני מתוך ברגליים. אהה, אתה צריך לרדת טיפה. תוך כדי נסיעה, אני זוכר, יופ, קורה, אני נמוך. כן. עוד זה הכי נמוך. אוקיי. אני יודע. יפה. הוא מאוד נוח. לתפעול? כן, אבל קצת קצת מתרגע, אתה יודע, אני כל הזמן חושב, חושב עוד איך להפעיל אותו ומתי. טיימינג. טוב, ראית שהרכב שלך עדיין שם? כאן ימינה. ימינה ומיד שמאלה לתוך סינגל. שמאלה שמאלה, פרסה. הילוך נמוך. שמאלה. מה? לא שומע. קשה לך? קשה. מה קשה? חביר. אתה? עכשיו רצים כל הזמן, הלו, עוד מעט אנחנו חוצים את הסינגל בכיוון ההפוך שנעשה.
אני אקח חצי ימינה, עוד 150 מטר. ואנחנו נגיע ממול, מהסינגל שמקביל לשביל הלבן, בצד שמאל, עכשיו ימינה. בדיוק. איפה שהצבעת, ישר, חצי ימינה. קדימה, הסתער. ישר, תרביץ. מיד 90 לשמאל. שמאל עם השביל. וישר לסינגל. כן. עם הסינגל, ישר, לא יודע, אתה מוביל. כשאני לא יודע, אתה מוביל. תכף, רק רגע, עצור רגע, אני אגיד לך. כן, ישר. רק רגע. לא. יואב, היינו צריכים להיות בחצי גובה למטה, אבל לא משנה. יש לך שם דוך? לא קריטי. אנחנו מיד מתחברים לשביל הזה ממילא. זה קטע קצר, חבל להיכנס לקוצים. אנחנו מיד עולים הנה.